תרגיל נוסף כעזרה במקרה של כאבי גב תחתון, לשחק עם האצבעות, ליצור הפרדה בין האצבעות. בהתחלה זה מאוד קשה, בגלל שהאצבעות רגילות להיות סגורות בתוך גרביים ונעליים. וכשמתרגלים קצת, נתחיל לשחק וללחוץ עם כל אצבע בנפרד על השטיח, המזרן, ולאט לאט ליצור סיבוב שלם עם כף הרגל. ואותו דבר לצד השני. וכמו שאתם רואים, זה מאוד קשה ללחוץ עם כל אצבע בנפרד, וכמובן עושים את זה בשתי הרגליים. לפרק זמן שאפשרי, כל עוד לא כואב. ניתן לעשות את התנועה הזאת עם שתי הרגליים ביחד, סיבוב שלם, צד ימין עם שתי כפות הרגליים, סיבוב שלם, ולצד שמאל עד להשלמת סיבוב שלם. ניתן לעשות את זה בישיבה או בשכיבה על הגב כשכפות הרגליים לוחצות את הקיר. כל אצבע לוחצת בנפרד את הקיר, עושים סיבוב עיגול שלם עם כף הרגל, מצד שני. המטרה היא לדרוך על כמה שיותר נקודות בכף הרגל את הקיר. מאוד חשוב שהזווית הברך תהיה 90 מעלות, והזווית באגן גם כן 90 מעלות.